טוב, אבל מה המצב חברים? כאן סיילמוג ואנחנו כאן בסרטון חדש לעוד. אז כן, בסרטון הזה אני אראה לכם תקיפה אחת. אוקיי, אז אני אראה לכם, כאילו, אני אעשה משחק ואני אראה לכם את הדק הזה, את הדק אחד מהטובים. אני אראה לכם תקיפה. טוב, יש פוש ממש טוב שאני ממש אוהב, שזה ולקרי וברבריאנס. זה פוש טוב. שים פה. שוב הם עושים כל כך הרבה דמג' שאפשר לתאר. הם עושים מלא דמג' אבל כאילו המדור תכתוש עכשיו תכתוש אוקיי, יופי. אוקיי, זה הראשון. ממש טוב לנו. ננצח כנראה את המשחק הזה. כן, יופי, אז אנחנו ננצח כרגע עם אליקסר בשיט. אליקסר ענקי. כן, אז מה הפוש שהסברתי לכם זה פוש מאוד טוב, הוא גם נגד קרמי. נגיד מישהו שם לכם קרמי על האליט ברבריאנס, הנה אני אראה לכם את הפוש חלשתיים. הנה, תסתכלו, נגיד מישהו שם קרמי, האליט ברבריאנס דוחפים את הוולקרים האלה ברטוטנית, והנה זה מה שיוצא מזה שהאליט ברבריאנס ממש מנצחים הכל, ואני חזר בו שניצחתי ואני טנקס. כן, אז הוא לא נגע לי בשום בניין וזה ממש טוב בשבילי. כן, אז אני אעשה משחק גם בזה. אני לא בטוח שאני אנצח כי פספסתי פאקינג 50 ג'יימס על זה. זה ממש מטורף ואני ממש שונא את זה. טוב, אבל מקבלים מזה הרבה ג'יימס גולד, שזה טוב לי. אוקיי, אני שם ככה. אבל כן. טוב, כן, אז עצרנו לו. את הפוש שהוא עשה. אוקיי, אז אולי גנבי. אוי, שיט. שיט, אני לא מאמין. יו, אללה, שיט. שיט, וואו, כמה דמג'. כמה דמג'. זה טוב. כן, חרה, בננה רק לא חרה. הנה גם סנדוויץ'. איזה סנדוויץ', אז כאן. טוב. אני ממש אוהב את הפוש הזה. טוב, זה באמת היה די מסגר לפי זה. זה קרמי על יהדות הבניין,
כן, יאללה. אוקיי, אז כן, כפי שאתם רואים, נסים מלא באמת כרגיל, אבל הוא ניתן מכה. שזה קורה לנו ובום, אוקיי, הוא עוד די הרבה מהם. כן, ונראה לי ניצחנו את המשחק, חברים. הוא לא מוותר, וכן, נראה לי ניצחנו את המשחק. לא ניצחנו עדיין. והאפיס שלו גם. וניצחנו. אוקיי, אז שילשנו אותו שזה טוב, ויש לי כתב גבוה מתרונן באמת. כאלה. טוב, אז נראה לי אני אעתיק דק עם לראונד. סתם מזמן ממקום. אני מחפש דק עם לראונד, אבל what the fuck, פרינסס לבל 4. אוקיי. טוב, לא משנה. אני אעשה עוד משחק אחד ונסתיר את הסרטון. טוב, רמתי שכמוני ולכן לא בהצלחה. טוב, אז נשים לב שלא השתמש מזה בכלל. לא נראה לי ש... אוקיי, זה סוננו מיינר. אוקיי, זה רגע די טוב. אוקיי, אני לא... וואו, ריץ' לבל 4. שזה באמת מגיע לוואו. שזה ממש מטורף. ריץ' לבל 4. זה מטורף כל כך. כמעט זה לא טוב. טוב, אז כאן אנחנו עומדים את הטאוור. כמעט לא נגע לנו בטאוור, שזה ממש טוב. אז לא, מהו? אבל קרי עשתה עבודה טובה. מאוד אפילו. אני יכול להגיד, כן, היו מאוד הרבה. אז לא למד שיושבים חזק, וצריך לשים את זה במקום. הקיעו את הגובלין והרל במקום אחר. אני לא יודע למה הוא לשים את זה במקום אחר. אוי. לא לי את הטאוור, אבל... אוקיי, אז כן. יופי, יצאנו מזה בסדר. ובום. אני חשבתי שעולה ככה. ונשים. זה פשוט משגע אותי. זה טוב. אני משגע אותי. אוקיי, אז יש לו כאן סקרני. שגם לא השתמש. שזה באמת ככה להשתמש בסקרני, כי אני ראיתי דמיון. מה? נראים בברים ולא שם סקרני. טוב, אני יכול להגיד. אוקיי. אומייי. קאד פשוט. אוקיי.
הוא ממש מעצבן, נכון. אוקיי. יש דאבל אליקסיר. אוקיי, השארתי לו פוש. אוקיי, אז יש ככה שהוא מנצח אותי וזה נגמר המשחק. אוקיי. הוא מוריד אותנו עם פיירבול אחד. אז אנחנו חייבים לשלי. הלו. טוב, אז אוקיי, אז הוא מנצח. גוד גיים מהחלה. טוב, אז אוקיי, כן, אז זה היה הסרטון שלי, אני מקווה שנהניתם, ואני אחזור אליכם בסרטון הבא, יאללה.